אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומה של מלחמה, המלחמה הכי צודקת שהייתה מול האויב החמאסי, יימח שמם וזכרם. ואני שואל את עצמי, מה תפקידנו כאן בעורף? אני חושב על מספר נקודות. נקודה ראשונה, להרים את הרוח בעם. אנחנו לא ניתן בשום פנים ואופן לאנשי החמאס לשבור אותנו, להחליש אותנו. ככל שאנחנו נהיה יותר חזקים, העם יהיה חזק, גם החיילים יהיו יותר חזקים. זה אומר לא לראות סרטונים שהחמאס שולח, לא של הזוועות ולא של השבויים, שכל מטרתם ללכת ולהחליש אותנו. 2, כל אחד חושב לעצמו מה הוא יכול לעזור. עזרה לחיילים, אנחנו רואים היום התגייסות גדולה ועצומה. כל אחד במה שהוא יכול. עזרה למשפחות של החיילים המגויסים. צריך לקחת אותם בחשבון. אולי הם צריכים עזרה עם האישה והילדים. עזרה בללכת להלוויות, חזק את משפחות הנופלים, את משפחות הפצועים, וכן הלאה. כל אחד לפי יכולתו. הנקודה השלישית, להתחזק בלימוד תורה, בתפילות, ואנחנו לא מבינים כמה התפילות יכולות לעזור. אתם יודעים, קראנו בפרשת השבוע, שנוח בא מפני מי המבול. אומר רש"י, מביא את חז"ל, אף נוח מקטני אמונה היה. איך אפשר להגיד על נוח שהוא היה מקטני אמונה? שהתורה אומרת, איש צדיק תמים היה בדורותיו. אומר רב לוי יצחק מברדיצ'ב, קטני אמונה שהוא לא האמין בכוח שלו, הוא לא האמין בעצמו. הוא לא הבין כמה התפילה שלו יכולה להשפיע על כל בני דורו. בשונה ממנו משה רבינו, שמשה רבינו מתפלל להציל את עם ישראל, ועם עין מחני נא מספרך. אומרים חז"ל, מחני נא אותיות מי נוח. משה רבינו התיקון של נוח. נוח לא האמין בכוח התפילה שלו. אתם יודעים, מסופר שאחד ניגש פעם לרב עדין שטיינזלץ, זכר צדיק לברכה. הוא היה עם מחלה סופנית, והוא שאל אותו מה להתפלל. אם אני אתפלל שאני אהיה בריא, הרי אני לא אהיה בריא, אין תרופה. האם אני אתפלל רק שמצבי יהיה סטטי ולא יידרדר? האם אני אתפלל שהקדוש הוא יעשה הטוב בעיניו? גער בו הרב עדין שטיינזלץ, ואמר לו, אתה צריך להתפלל להיות בריא. אתה לא מבין כמה תפילה יכולה להשפיע. ולכן אנחנו תפילת 18 מתחילים עם ברכה שנראית כל כך רחוקה, ברכת מחיי המתים, שנדע שאנחנו מתפללים על הכל. וכל תפילה של כל יהודי חשובה ויכולה להשפיע. ולכן כל יהודי שלא אמר משיב הרוח ומוריד הגשם, חוזר על תפילתו. מה זה כל כך חשוב? יהודי אחד לא אמר. כן, כל תפילה חשובה. אז בעזרת השם, שנהיה מגויסים כולנו למען החיילים, בעזרה, בהתרוממות הרוח, בלימוד תורה, ביראת שמיים, בתפילות, ובעזרת השם, עת שרי ליעקב וממנה יבשה, ועוד נראה לנו ימים גדולים בתפילה שכל חיילינו יחזרו הביתה בריאים ושלמים, ושהשבויים יחזרו לביתם, וכל החולים יבריאו במהרה בעזרת השם. קרובה ישועתי לבוא.